הריון. אנחנו אגב לא סיפרנו לאף אחד שמצאנו את דין, את איילדין, ואז נקראנו כל מי שיודעים איפה הוא, היהוד, היודעים איפה דין, יודעים איפה די, איפה אני ואיפה אחי. שאסור היה לגלות לאף אחד. סוד, סוד מוחלט. אף אחד בחצר, הוא צריך לדעת. הם מסוכנים. מסוכנים לנו במיוחד. שמתם לב, הם לא אוהבים את ה-9/11. בלשון המעטה. לא אוהבים את המגדלים שלנו. אתה יכול למצוא לי את המוחק איפשהו? הם לא אוהבים את הבית שלנו, הם לא אוהבים את המשפחה שלנו. סוג של אני לא יודעת להסביר את זה. קנאה, הם חשבו שמגיעה להם הבכורה, שהם נגזלו, שאם לא להם, אז לא לאף אחד. והם היו באיזשהו מסע הרס, שואה, על שם שעיה, יהושע, אבא שלי, להחריב לנו את הכל. חרב לנו את הבית. הבית שלנו עשוי משתי אותיות T, התיאום. שם הופכים אותו לחרבות. זה נותן את הצורה של הפנים של הגדי. שהופכים את זה סימן של הבונים החופשיים. נדבר גם על הסימנים, על הכל. נספר לכם מה הסימן של כל דבר. עליתם על המון דברים, אני חייבת להגיד ששיחקתם אותה. תודה לכל הקונספירטורים, טור. אלה שאומרים, חוזרים אחרי האלגוריתם של הרע, של הקון, ספיי, בעלי, נקרא גם הרע. ונכנסתי להיריון עם הבד בוי, זה שנולד בבד, בד זה גינה, בחוץ, בחצר. היינו שם בהר הקרע. נולד לנו ילד, יש לו לב אפור, עיניים טורקיז, העיניים שלו כמו שני כוכבים. טורקיז, טורקיז. לא כמו של האחים שלי, אבל ממש טורקיז. ילד מדהים. במראה שלו, הוא היה מדהים. כמו שאמרתי, עוד נדבר עליו רבות. הילד הזה הבכור, בכי. הבד בוי, הגורבי. זה שחושב שזה מגניב למרוד באמא שלו. ואז הם החליטו לבוא עם החוזה ההוא. הם החליטו שאני צריכה למסור להם את הבן הבכור שלי. What the fuck? What the fuck? הם באו עם החוזה, ולא רק עם החוזה,
הם אמרו שאנחנו לא התחתנו, לא עשינו בינינו ברית, שאנחנו לא נשואים, שהילד גדל בחצר, לא בבית, בגינה, בהר הקרח, במקום מסוכן, שיש שם מפולת. אני בתקופה, לא דיברתי עם ההורים שלי, לא ידעתי איך לספר להם את כל הנושא הזה, אז עוד יותר. כאילו, כשנכנסתי להיריון מחוץ לנישואים, לא ידענו את מי לערב, למי לספר. היינו ילדים בעצמנו. התגובה שהראשונה שלה זה, אחרי הפעם הראשונה הייתה, אני מת. הוא ידע שהכי יהרוג אותו. אבל כבר היינו מאורסים, והי יודע להגיד את המשפטים הנכונים, והרגיע את המצב. עכשיו יש 2 אחים, ויהיה בסדר. דרשו את הבן הבכור שלי. לא ידענו מה לעשות. עשינו לו על המצח, קעקוע של האוניקס, פוני. לא עשינו לו כמו לאחי ויני, עשינו קרחת, זה גם אחד הדברים שהוא נקרא קורח, עשינו לו את הקרחת מתי שעשינו לו את הקורות. לבן הבכור שלי עשינו את האוניקס, וחשבנו שאנחנו יותר חכמים מהם. הם יודעים לנצל את הטוב לב שלנו, את התמימות שלנו, את זה שאנחנו לא צופים כזאת אכזריות, כוזרים. סך הכל הם גדלו איתנו, הילדים של השומר, הם קיבלו כניסה לבית, יחס טוב. אמנם הם לא התקבלו לאייקום, אוקיי? זה נתחל במילים בוגד, זה בועז, אלה והטלה, העופרה והטליה, הכבשה. אלה וטלה, אטלו ואטלו. אנחנו לא מדברים במשפטים. בקצרה. חמי הוא בכלל תימני, רק תנו לו לחבר משפט שלם למילה אחת. הולך לג'אנום, הולך לגיא בן הינום. הוא מצחיק. הוא הורס, אתם לא תכירו אותו. אתם מכירים אותו בשם יהובה, אבל כאילו... מלכי, יום, אין הבית. מדהים. הוא לא כתב את כל האיומים האלה בספר. כשאמרתי לכם, הספר הזה הוא כולו קודים. כמו שבוודאי שמתם לב, סיפורים, דברים שקרו שם, כתובים בספר. אין סדר כרונולוגי. כל זה התכתבויות ביני לבין עזה. זה ספר שהוא ספר חי, גופן, די פוס, די סוף, דפוס, גופן, גופנים של הדפסה, ניתן לשנות אותו מרחוק. חלקכם שמתם לב שלקראת הגוג ומגוג אנחנו יותר ויותר חושפים את האמת של מה שקרה, ועדיין זה רחוק משם. הכל קודים. מה שצריך, הכל אני עם הזמן אפרוס בפניכם ואוכיח לכם ואראה לכם. הבן המאומץ שלי, שזמיה, יראה לכם את זה בגימטריה, יראה לכם את זה באנגרמה, ויסבר לכם בדיוק מה קורה כאן.
מה שקר, מה אמת, בספרים. על הכל אנחנו נעבור. הבן הבכור שלי נולד, עשינו לו את הסימן של האוניקס, למה ידענו שהם גורמים לשכחה, שהם יכולים לשנות את הצורה החיצונית שלו, שהם יכולים להחליף לנו אותו בילד אחר. וחשבנו שאנחנו חכמים, שאנחנו נראה לאן הם הולכים, ושאנחנו נשיג את הילד שלנו בחזרה. תוך שניות הם נעלמו. למה? כי הם עכברושים וחרדונים וסמורים ושומה. הם זבלות. ככה הם מתנהגים עד היום. מה? מנהרות שלהם מתחת לאדמה. תוך שניות, אין ולדי. הבן שלי נעלם.